שתוצאת הבדיקה, יש לנו כאן את הגרף שאנחנו מצפים לבאדם בריא או באדם שאין לו בעיות של פרקינסון להתנהג. הפרויקט מיועד לחולי דלקת מפרקים שגרונית. זו מחלה שתוקפת מפרקים, והמטרה שלנו היא לעקוב אחרי אותם מפרקים. ספוטיט זאת מערכת שיודעת להתחבר לחשבון הקלאוד שלך ויודעת לחסוך לך יותר מ-80% מהעלויות שלך על ידי שימוש בריל טיים בידינג על המשאבים הספר שנמצאים בקנים למתכנת איזשהו תוסף לסביבת העבודה שלו, ואז הוא יכול לחפש קטעי קוד בצורה קלה ומהירה ישר בתוך סביבת העבודה. הומיט היא אפליקציה לתשלום שכר דירה באמצעות כרטיס אשראי. התשלום שכר דירה יהיה מאובטח, משהו שלא קיים היום. בנק לאומי הוא מחזיק ב-80% מלאומי קארד, ואני אשמח לקבוע פגישה במהרה. בטוח שיקחו איתכם פגישה וינסו להבין למה לא השקיע בכם. זה תחום טוב. ספקי הקלאוד למיניהם ייקח להם שנים להגיע אפילו איכשהו קרוב לאמזון ולמה הקפסיטי שלהם שהוא איידל. לא עושים איתו שום דבר, פשוט שמים ריזרב קפסיטי ללקוחות. והפרויקט הוא ספוטיט.